מה שקרה בעמנואל הייתה גזענות? תראה, לא, א', אין, אני לא מקבל את המילה. אגב, העותר יואב ללום, אם אני זוכר, הוא נמצא פה, אני רואה אותו שם. הוא גם בוגר של המכללה הזו. כן, הוא מסתכל עליי כל הזמן. הסגרת יהודי עכשיו. חבר'ה, חם מספיק גם בלי זה. חבר'ה, בוא תקשיב דבר אחד. קודם כל, אני לא מקבל את המילה גזענות בכלל. מה זה גזענות? אנחנו זוכרים בארצות הברית מה זה גזענות, שקושי לא יכול לעלות לאוטובוס, וקושי לא יכול לעלות, כן? לא יכול להיכנס למסעדה. אני שואל, חברה, שאני כשבאתי כילד ממרוקו לישראל, לא היה כמעט מוסד ספרדי, והאשכנזים הם שגידלו אותנו והם שבנו לנו את המוסדות. אז אפשר להגיד על חברה כזאת גזענית? זה שטויות. אני אשאל אותך, אם בעמנואל, באותו בית ספר, ולי יש תלונות על הבית ספר הזה, לדעתי הם לא התנהלו נכון, לא היה מספיק חוכמה, כן? לא היה צריך לעשות מחיצות, היה צריך לדעת להתנהל אחרת. אבל אם במוסד הזה עצמו יש שם כ-30% או 25% ספרדיות, אז אפשר להגיד גזענות? היום יש... אז יש בעיה, צריך לדעת. היום יש מספיק מוסדות ספרדיים טובים לדעתך? אבל שלא יהיה הבנות, סליחה, שלא יהיה הבנות. יש לנו בעיה קשה, אני לא מתייח. יש לנו בעיה בתוך החברה החרדית. אני לא קורא לזה גזענות. זה בעיה של דעות קדומות, זה בעיה של, לא זוכר, לא יודע להגדיר אותה כמעט שאני באמת חושב עצמי. יש לנו בעיה קשה שעדיין כאילו מוסד שרוצה לחשוב שהוא מהאליטות, זה כמה פחות שיש ספרדים שיש לו. יש לדעתך היום? יש לנו בעיה בזה באמת.